בשבוע שעבר עסקנו, התחלנו לעסוק בנזקי שכנים. בשיעור הראשון כדרכנו רק עסקנו בשורשי הסוגיה, יסודות העניין וההגדרות היסודיות מה בין דיני נזיקין לדיני שכנים. והיום אנחנו ממשיכים ביסוד השני. רשס דובר קבעו חז"ל שלא רק שאסור לאדם להשתמש בשל חברו בלי רשות, האדם מוגבל גם במה שהוא עושה ברשות עצמו, אם מה שהוא עושה ברשות עצמו גורם נזק לחברו. וזה יסוד הדין של נזקי שכנים. ובפרק ב' של בובה באסלה יש סוגיות רבות, וכולם מושתתים על אותו היסוד. בל נחשוב שאדם בתוך שלו יכול לעשות ככל שעולה על רוחו. אדם גם בתוך ביתו, בתוך חצרו, במרפסת שלו, ברשות היחיד שלו, מוגבל, ואיננו רשאי לעשות דברים שיגרמו נזק או צער לשכן שלו. וזה יסוד הדין של נזקי שכנים. ולפי מה שהסברנו בשבוע שעבר, על פי דברי החסם סויפה והחזן איש, חז"ל, בעומק בינוסם וברוח קודשם, נאלצו לאזן, לאזן בין זכות האדם לעשות שימוש מרבי, מקסימום שימוש ברשות עצמו, ובין החובה שמוטלת עליו שלא לגרום נזק לחברו. וזו מערכת כל כך עדינה של איזון, שרק חז"ל ברוח קודשם יכלו לקבוע. הקושי של פויסקיה הלוכה לדריסי הם בלתי אפשרי שחז"ל יתייחסו לכל עניין ולכל פרט, בפרט כאשר העולם משתנה. <coughs> ודווקא בענייני המגורים שינוי כל כך קיצוני, אז חז"ל התייחסו למקצועות ולשימושים ולדברים שאנשים עשו בזמניהם. בעולם משתנה, אנחנו צריכים לדמות מילטה למילטה, ולכן החשיבות לבנות כללים. מה כללו של דבר, ומן הכלל אתה מבין את הפרוטים, וצריך לנסות מתוך הסוגיות לבנות מערכת של כללים. באיזה עניינים אדם מוגבל בשימוש בחצר שלו כדי שלא לגרום נזק לחבירו? ומתי אמרו חז"ל לו שהזכות שלי להשתמש בשלי גובר על נזק מזערי או נזק מסוים שאני עלול לגרום לשכן. אני רק נותן דוגמה בעלמא, דוגמה בעלמא. אחד השכנים היקרים שלי עשה תוספת בנייה, חפר מתחת לאדמה במשך שנה. הרעש של כלים כבדים מאוד הפריע לי. כל מה שביקשתי ממנו שבשעות המנוחה, בשעות בלתי סבירות, שיפסיק את העבודה, אבל ידעתי שזכות של אדם להרחיב את הבית שלו למרות שזה גורם נזק לשכן ובמקרה אני הייתי השכן שסבל וסבלתי ב... לא יכול לומר בשמחה אבל ברצון הבהרתי שכך דרכו של עולם וכך נוהגים שכנים טובים. אז אנחנו עוד נתייחס בפרטי פרוטים לסוגיות האלה אבל היום אני, אני עובר לסוגיה השנייה ושתי הסוגיות האלה הם שני היסודות של דיני שכנים, וזה מה שאנחנו קוראים חזקס תשמישין. אם אני עושה שימוש מסוים וכבר החזקתי בו והשכן לא מחה בי, אחר כך הוא לא יכול למחות, מכיוון שסבר וקיבל. אז הדין של חזקס תשמישין מתחלק לשני תחומים. חסטס תשמישן וחסקס נזיקן. ולפעמים יש ערבוב של לשונות ותחומים בדברי הפויסקים אבל אנחנו צריכים להבחין בין שני תחומים שונים. חסטס תשמישן, הכוונה אני עושה שימוש בדבר ששייך לשכן שלי. אני משתמש בשלו, אבל אני כבר עושה כך מימים ימימה. והוא לא מכה בי. אני זכיתי, זכיתי בזכות להשתמש בשלו על ידי העובדה שהוא ראה ושתק ולא מכה בי. דוגמאות יש קויסל, קיר שמפריד בין שש שכנים. הקיר הזה שייך לשכן שלי, אבל מימים מימימה אני שמתי קורה על הקיר שלו. כמו פרגולה, וזה מחסה על החצר שלי. הוא ראה, לא מחה, אני לא גורם לו נזק, אבל אני משתמש בקיר שלו. אם הוא לא מחה בי בהתחלה, הוא איננו זכאי אחר כך למחות בי. עשיתי בנייה, אחד הקורות שבניתי, או דבר אחר, עובר מעל אוויר חצרו. אדם קונה לא רק את הקרקע של החצר, גם את אוויר החצר. אבל הוא ראה שקורה שלי או זיז, בלשון הפויסקים, בלשון הגמור, זיז שלי, עובר מעל האוויר בחצר שלו, הוא לא מחה, הוא איננו יכול למחות אחר כך. מאוד מצוי בבתי דין. יש רשות משותפת, חצר משותפת של כל השכנים. אחד השכנים בנה סוכה. על הרשות המשותפת לכולם. והשכנים לא מחו בו שנה, שנתיים. מימים מימים אני בונה כאן סוכה, אף אחד לא יתנגד. הם לא יכולים אחר כך ולומר, אתה לא זכאי לבנות כאן סוכה, כי זה מדובר בחצר משותפת. הרשות הזאת משותפת לכולם, ואנחנו לא מסכימים. כבר החזיק. לזה אנחנו קוראים חסקסטש מישין. חסנז נזיקן. זה אותם הדברים שאמרו חזר שאסור אדם לעשות גם ברשות עצמו כדי שלא לגרום נזק לחברו, אבל אם הוא כבר החזיק והחבר שלו, השכן שלו לא מחה, איננו יכול אחר כך למחות בו. אז חזקס נזיקן וחזקס תשמישן משמשים בערבוביה, ולפעמים שניהם קרויים חזקס תשמישן, כי גם כאשר אדם עושה שימוש בתוך שלו, גם. אפשר לקרוא לזה שימוש, אני משתמש בחצר שלי. אבל אנחנו נראה שיש בכל זאת נפקא מינה וחילוק להלכה בין שני התחומים. בין חזקס נזיקין, כאשר אני עושה את מלאכתי ברשות שלי, לא לקחתי דבר שלו, אבל אני גורם לו נזק. אף על פי כן מועילה החזקה, ומאידך, כאשר אני משתמש בשלו. המרזב שלי עובר על הקיר שלו, אני עושה שימוש בשלו ואני לא גורם לו נזק בהכרח, בכל אופן הוא זכאי למחות בי, הקיר הזה הוא שלי, אתה לא יכול לעשות שימוש בשלי בלי שאני מסכים לכך. גם כאן מועילה החזקה, אז יש חזקה סזיקן וחזקה סטשמישן. חשוב לי גם באריכות, להסביר את שני התחומים, משום שהם מאוד שונים זה מזה, וזה לא קל וחומר, אפשר לחלק בשני כיוונים בין זה לזה. אפשר לומר, מסתבר יותר שתועיל החזקה כאשר אני נושא בתוך שלי. אני בכל זאת לא נוגע בשלך, לא השתמשתי בשלך, אני עושה את מלאכתי בחצר שלי. יש סברה לומר שכאן תועיל החזקה, אבל לא כאשר אני משתמש בשלך. אבל אפשר גם לטעון הפך לדברים, אדרבה. כאשר אני משתמש בקיר שלך, אבל אני לא גורם לך שום נזק ניכר לעין, שום נזק משמעותי. נכון, אני שמחתי את הקורה שלי על הקיר שלך, אבל זה לא פוגע בקיר וזה לא גורם שום נזק. מה שאין כן, כאשר אני עושה דברים שמזיקים לשכן, אף על פי שאני עושה בשלי, לא יועיל חזקה. ולכן, ולכן יש רבותא. בשני התחומים גם יחד אנחנו אומרים אם הוא החזיק אין השכן יכול למחות בו. מחלוקת עצומה בין גדולי ספרד וגדולי אשכנז, בין הרמב״ם ובעלי התוספות. וכמוהו כמעט תמיד, לא תמיד, כמעט תמיד, הביס יוסף נמשך, נמשך אחרי הרמב״ם והרמור נמשך אחרי גדולי אשכנז הראשונים, הראש והתוספות. והמחלוקת הוא כמה זמן אדם צריך להחזיק כדי לקנות חזקס תשמישן וחזקס נזיקן. וכדי להסביר את המחלוקת הזו, אני צריך לעבור לתחום שלישי של חזוקה, חזקס קרקויס. וזה פרק ג' של מסכת בבא בסה. דיני שכנים, נזקי שכנים, פרק בייס. חזקס קרקויס, פרק ג'. חזקס הבתים. מי לא למד חזקה זבתים, פרק עצום. אז כאשר אדם מחזיק בבית, בשדה, בחצר, בנדל"ן, בקרקעות, והוא טוען, האדמה הזו, הבית הזה שלי. מישהו אחר בא ויש לו הוכחות שהבית הזה שלא היה, השדה הזו שלא הייתה, אם המחזיק יושב בשדה ובבית או בחצר ג' שונים, הוא זכאי לטעון אני קניתי את הבית, וזה מה שאנחנו קוראים חזקס ג' שונים. חזקס ג' שונים גם צריכה להיות חזוק שיש עימה טענה, שהרי מה הדילמה שלנו, מה הספק שלנו? פלוני מחזיק שטר, לפלוני יש עדים. שהבית, שהשדה, שהחצר היה שלו מקדם. לפלוני אנחנו קוראים חזקס סמורה קמה, חזקת הבעלות הראשונית, והחזקה שלו לא מוטלת בספק, יש לו הוכחות, או עדים או שטר. פלוני שיושב בשדה, מוחזק, אבל בקרקע אין דין מוחזק, רק במטלטלין. יש דין מוחזק. מוחזק במטלטלן, חזקס מומוין במעות. אבל כאשר מדובר בנדלן, בקרקע וכל המחובר לו, לא, אין דין מוחזק, רק דין מורה מורקמה. ולכן המורה המורקמה גובר על מי שיושב עכשיו בקרקע. אבל, עם זה שיושב עכשיו בקרקע, יושב שם ג' שנים, בחזוק שיש אמותיינה אי אפשר להוציא מידו. אז מי שיושב עכשיו בקעקע יכול להמשיך להחזיק בו ואנחנו מעמידים את הקעקע ברשותו בשני תנאים. גמל שונים, חזוקה שיש אמותיינה. מה זאת אומרת חזוק שיש אמותיינה? אם הוא אומר, אני כבר יושב פה שלוש שנים ולא אמר את הדבר, אף אחד לא מכה בי, זה לא די, זה לא די. הוא צריך לומר לבייסדן, באיזה זכות אתה יושב כאן? העובדה שאתה יושב אף אחד לא זרק אותך החוצה, לא נותן לך שום זכות. זה לא מהווה קניין. אבל אם הוא אומר, זה נכון שזה היה שלך, אבל קניתי ממך, או אתה נתת לי במתנה. תוכיח, תוציא שטר. אחרי גימל שונים לא מזדהר בשטור. אדם לא אמור להחזיק מסמכים ושטרות אחרי שלוש שנים, ולכן... אם פלוני יושב בשדה ובבית שלוש שנים, והוא יש לו את העינה. חזוק שיש שם את העין. הוא לא אומר, אני יושב כאן ואף אחד לא מכה בי. לא, אז אנחנו מוציאים אותך. אבל אם הוא אומר, אני יושב כאן בזכות, כי קניתי והיה לי שטר, ונאבד ממני השטר, אז הוא נאמן. זה בנוגע לחזקס קרקויס. נחלקו הראשונים. האם בחזקס תשמישן וחזקס נזיקן גם צריך גימל שנים וטיינה? או שמא לא. חזקס גימל שונן וחזקה שיש ומתיינה נאמרו רק בחזקס קרקויס, לא בחזקס תשמישן וחזקס נזיקן. בדבר הזה נחלקו הראשיינם, הריף, ובדרך כלל הרמב״ם הולך בעקבות הריף. והרמב״ם מופיע פעמיים בהלך השכנים, פרק ז' הלוך אבו ופרק חס הלוך א. הרמב״ם להדיא כותב שחסקס תשמישן זה מיד. מה זאת אומרת מיד? לא רגע כממרה אבל בזמן קצר. אני החזקתי. פלוני יודע. פלוני ראה. לא מחה בי. הוא כבר לא יכול למחות אחר כך. זה שתסעריו והרמב״ם התוספות פעמיים בבבאסה, דף וו ועומד בייס ועוד פעם בדף חו ג' וכאן הראש. פרק א' מסכת בבבאסה סמין יא, התויסס וראש אומרים, לא, לא, לא. דין חזקס תשמישן כדין חזקס קרקויס. גם ג' שונים וגם חזוקה שיש עם טיינה. ולכן שני הערכות האלה, ג' שונים וטיינה, האבא הטליא, והם שני צדדים של אויסוי המטבע. והשאלה הבסיסית היא, האם חזקס תשמישן זה אותו עיקרון כמו חזקס קרקויס ואנחנו עומדים זה מזה, או שמא מדובר בשני תחומים שונים לחלוטין? חזקס קרקויס צריכה קניין. ללא קניין אדם לא יכול לזכות במה שהיה של חברו. ולכן אם אתה לא טוען לקניין, עצם הדבר שישבת ואף אחד לא מחה בך, אז מה? הוא לא מחה בך, עכשיו הוא כן לא רוצה למחות בך. איזה מין טענה זו? ולכן בחזקס קרוי צריך גמל שונים וצריך טיינה. אבל בחזקס תשמישן אולי בכלל לא צריך קניין. העובדה שפלוני לא מחה בי, סימן שהוא לא מקפיד. סימן שהוא מאכל, ודי במחילה בעלמא. זאת השאלה הבסיסית. אז כפי שאמרתי, הרמב״ם, בעקבות הרף, חזקה סטשמישן מיד, לא צריך טיינה. דולי אשכנז הרי שואלים המטוס ועוד והראש סבורים לו. חזקה סטשמישן דינו כחזקה קקויס. גמל שונים וטיינה. האם שני השאלות האלה בהכרח האבאה טליה? אם צריך גמל שונים, צריך גם חזוק את ששם הטיינה? אם לא צריך חזוק את ששם הטיינה, גם לא צריך גמל שונים. לך אוי ראה בהא תליא, אבל לא בהכרח, משום שאנחנו רואים שתצא רשבם. הרשבם בדבוב ע"א, מצד אחד הרשבם נוקט כמו הרמב״ם, חזקת רשמי שם זה מיד, אבל מאידך, חזקת שיש שם עתינה. אז הרשבם בהכרח סבור. לא קונים במכילה. גם אם אדם מחל אתמול, לא יכול לחזור בו היום. העובדה שהוא לא מחה, איננו אומר דבר. אבל בניגוד לחסקס קרקוד שצריך גימל שונים, משום כאשר אדם קונה קרקע, הוא מקפיד שיש שטר בידו. אדם לא משקיע כסף רב וקונה קרקע בלי שטר. ולכן אנחנו שואלים, איפה השטר שלך? אם אין לך שטר, סימן שאתה משקר, ואנחנו לא מאמינים שקנית ואין שטר בידך. ולכן צריך להמתין גימל שונים. כתפיהם מגמל שונים לא ימי זדהר אינשי בשטורי, אבל בחזקת הם לא נהוג לכתוב שטרות. ולכן מצד אחד לשטר של השבעם צריך לזוכר שיש המתיינה, לא מספיק בעובדה שלא מכו בי, אבל לא צריך גמל שונים. להלוך, כפי שרמזתי מקודם, נחלקו, שולחנוך והרמה, בסימן קנג סעיף בייז. כאשר שולחנוך בעקבות הרמב״ם פוסק שחזקת תשמישן זה מיד, וגם לא צריך חזוקה שיש שם את העיני. עצם העובדה, השתמשתי, כך אני נוהג מקדם, ולא מחית בי, ולכן אתה לא יכול עכשיו למחות בי. לדע החנוך מיד לא צריך את העיני. הרמוס עבור, לפחות שם, שצריך גמל שונים, וצריך גם חזוק שיש שם את בעקבות התוספות והראש, כדורי אשכנז הראשיינים. אבל גדולי האחרונים כבר שמו לב שרמור אחרת סותר את דבריו כמה וכמה מקומות בדיני שכנים. ואנחנו נזכיר רק מקצתם. אז קנג סיב בייז מבוא ודיבר על עמו שלא צריך טיינב וכן צריך גימל שונים. ודין חזקת קש... תשמישין כדין חזקת קרקויס. אבל בסעיף טז הרמו מביא שתי שיטות, ישויים הם כך וישויים הם כך וכידוע. אחד מכללי הפסיקה של שכנוח ורמו כאשר הם מביאים שני ישויים רם, הלוכי כבשרוי. ודווקא השיטה השנייה שמביא הרמו זה לא צריך חזוק כשיש עם מותיינה. וכך משמע גם בקנ"ד סעיף ג' וקנ"ה סעיף ל"ה. הרי שבמקצס המקוימס, ברכה שכנים, כותב הרבי משה כן צריך טיינב, במקצת המקומות לא צריך, ובמקצת המקומות הוא מביא את שתי השיטות גם יחד, ואיננו מכריע. אז מה בסעיף קו"ט ל' באס קנ"ג? אומר יסוד גדול. והוא מבחין בין חזקס תשמישן ‫לחזקס נזיקן, וכאן אנחנו כבר רואים את החשיבות של ההבחנה שעשיתי בתחילת השיעור. בין חזקת נזיקין כאשר אדם עושה בתוך שלו, אלא שהוא גורם נזק וצער לחברו, לחזקת תשמישין שבו הוא משתמש בשל חברו. ואז מה כדי ליישב את פסקי הרמות שלא יסתרו אלה את אלה רוצה לומר חילוק. כאשר מדובר בחזקת נזיקין, מי נחשב המוחזק? מי נחשב המואצי? זה שהוא עושה בתוך רשות היחיד, בתוך ביתו, בתוך חצרו, הוא המוחזק. מי שרוצה למנוע ממני להשתמש בשלי, הוא נחשב המואצי. עליו מוטלת הראייה. כאשר אני רוצה להשתמש בקויסל שלו, באוויר חצר או בדבר ששייך לו, ויש ספק אם אני זכאי או לא, אני נחשב המואצי, ובעל הכויסל, בעל הקיר, בעל האוויר, הוא נחשב המוחזק. וככה, אז רוצה ליישב את פסקי הרמו. כאשר מדובר בחזקת תשמישן, ואני רוצה לטעון שיש לי זכות להשתמש בשלו, הוא צריך אז זה כשיש שם מתי אני צריך גימל שונים, כי כאן אני המויצי, ולכן אני צריך הוכחה, לשכנע את הבייזל שיש לי את הזכות הזו, אבל כאשר מדובר בחזקת נזיקן, שבו אני משתמש בשלי, אני נתפס כמוחזק. ולכן לא צריך אסכס גמל שונים ולא צריך לזוכר שיש שם מתיינים. המהלך הזה מאוד מתיישב על הלב, אבל הוא לא לחלוטין מיישב את כל פסקי הרמו, מהנואנסים והדקויות של הסתירות שיש בדברי הרמו. הנשיא בסוף הולך בעקבות עצמה בספקות ניוד גמל, אבל הוא מדגיש את הדברים קצת בסגנון אחר, והוא אומר, כאשר אני רוצה להשתמש בקיר של פלוני, בקיר של השכן, בדבר ששייך לו, לא, לא מספיק במכילה, צריך קניין, צריך קניין. מכילה רק מפקיעה זכויות, אבל מכילה לא מעביר נכסים מרשות לרשות. ולכן, כאשר אני משתמש בשלו, לא די במכילה, צריך קניין. ואם צריך קניין, צריך טיינס קניין, וצריך גמל שונים. אבל בחסקס נזיקן, כשאני עושה בתוך שלי, אני לא צריך קניין. אלא שחז"ל הגבילו אותי בשימוש בשלי כדי ללא לגרום נזק לשכן. שם די במחילה. ולכן לא צריך תיינה ולא צריך גמל שונים. אז הנשיא הולך בעקבות עצמה כדי ליישב את פסקי הרמו, מתי כן צריך תיינה ומתי לא? מתי קונים מיד ומתי צריך לך גמל שונים? והבדל הבסיסי הוא בין חזקס תשמי של זיקן אלא שבביעור הדבורים אפשר לומר שני, שני דרכים שונות. האם מצד המהות, כאן צריך קניין וכאן במחילה די, או שמא מצד הספק, מי נחשב מוחזק, מי נחשב מועציה, על מי אנחנו מטילים את חובת הראייה. אבל עדיין השאלה נשאלת גם בחזקס נזיק. הנשיא זאת אומרת די במחילה, ולמה לא יכול לחזור בו? כאשר אדם אוכל חוב, המחילה גורמת לביטול החוב. אם פעם אחת מחלת, אתה לא יכול אחר כך לחזור בך. כבר אין חוב, החוב נפקע. כי כאשר מדובר בשיעבוד או בחוב, המחילה מפקיעה את השיעבוד. היא מוותרת את החוב. אתה לא יכול למחול היום ואחר כך לטבוע מחר, חזרתי בי. זה דרך אל-חזור, אתה לא יכול לחזור בך. אבל כאשר מדובר בגרימת נזק לשכן, כשהוא מוכל, הוא מוכל, אז אין איסור. העובדה שאתמול הוא לא הקפיד, לא מבטלת את זכותו היום כן להקפיד. אין כאן חוב שנפגע וכבר עבר ובטל מן העולם. חז"ל אסרו על אדם לעשות שימוש בתוך שלו כשהוא גורם נזק לחברו. אז מה בכך שאתמול הוא מחל? למה היום הוא לא יכול לחזור בו? שאלה זו שואל אלקצוי סחוישן בשתי מקומות. למה הוא לא יכול לחזור בו? הוא רואה אם אומר לחברו, יקרע כסיסי ויפתר. אדם שאומר לחברו, אתה יכול לקרוא את הבגד שלי ואתה פטור מתשלום. אם הוא קורא הוא פטור מתשלום. אבל אם חמש דקות אחר כך, בעל הבגד אומר, חזרתי בי, חזרתי בי, לא נותן לך רשות לקרוע, ואם תקרע, תצטרך לשלם. אם הוא קורא הוא צריך לשלם. מקודם הוא ויתר, הוא חזר בו מהוויתור. אין כאן שיעבוד או חוב שמי שבטל כבר אי אפשר לחדש אותו. אז למה בחסקס תשמישן, או חסקס תזיקן, מחלתי, אבל אני חוזר בי. השאלה היא, אותן השיטות שלא צריך לזוכר שיש שם מתי, נדאי בכך, לא מחית. זה נכון שלא מחיתי, אתמול לא מחיתי היום, אני כן רוצה למחות. והצויס אחרוי שאני מציע שתי פתרונות. פתרון אחד לחזקס תשמישן, פתרון אחר לחזקס סטאשמישן, והצויס נמצא בשתי מקומות שונים. קמ"ג סעיף קוטן ג'. קצויס הולך לשיטוסוי, והוא מיישב לפי יסוד גדול שהוא כתב במקום אחר, הקפ"ט סעיף קוטן א'. קפ"ט סעיף קוטן א', הקצויס אחרוי שאני מדבר. על קניין חזוקה בקרקע. קרקע נקנה בכסף שטר וחזוקה. אדם נועל גודר פורץ, אם מדובר באדמה חקלאית חרש, הוא קונה בחזוקה. יש מחלוקת רמב"ם ורבד, האם אכילס פרי גם מהווה חזוקה? אכילס פרי זה חזוקה בחזקס גמל שונים. כהוכחה על קניין, אבל אם זה גם עושה קניין. קצויס החיישן מחדש חידוש גדול, קפטס סיף קוטן ער, והוא מתבסס על שקס הרשב"ם, בובה בסרא פחס. אני מקצר בדברים, רק הנצלח לענייננו, הוא אומר הקצויס. עד כאן לא נחלקו הרמב"ם והעבד, אלא עם שימוש, שימוש בחצר. בלי לשנות את גוף החצר, בלי לחרוש. בלי לפרוץ, בלי לבנות אכילס פרי או שטיחת פרי. עד כאן עוינך לא לקור רמב"ם ורבד. אלה עם שימוש יכול לקנות קניין גמור. אבל לקנות זכות שימוש די בשימוש. ולכן אומר הקצועי בסכירוס מועילה גם לכולי עלמא שימוש. שימוש מהווה חזוק כאשר המגמה הוא לקנות זכות שימוש. כאשר המגמה, הרצון הוא לקנות את גוף הדבר, כבו במכר, כבו במתנה גמורה, לא בטוח ששימוש מועיל כקניין חזוק, בזה נחלקו הרמב״ם והרמב״ם. אבל כאשר מדובר בשאלה הוא סחירות, לכולי עלמא השימוש מועילה. ולכן הוא אומר כצוי סכוי שם, כאשר מדובר בחזקת סטשמישן, לא בחזקת סטשמישן, חזקת סטשמישן. אני שמתי קורה שלי על הקיר שלו. זה מהווה קניין חזוק. קניתי, קניתי זכות. קניתי זכות להשתמש בקיר שלו, להסמיך עליו את הקורא שלי. שהרי אני לא קונה את גיף הקיר, את גוף הקויסל. אני מודה שזה שלו, אבל אני קניתי זכות להשתמש בשלו, כמו שכירות. איך קנית? שימוש. שימוש קונה זכות שימוש. אבל הפתרון הזה רלוונטי רק בחזקה תשמישן, לא בחזקה סנזיקן. חזקה סנזיקן כאשר אני עושה בתוך שלי. לא מדובר בקניין, מדובר במחילה, אז למה לא יכול לחזור בו? אתמול לא הקפדתי, היום אני כן מקפיד. צויס נדרש לשאלה זו במקור אחר. וצויס קנ"ה סעיף קט"ז אומר, כאשר אדם עושה ברשות אי אפשר למחות בו. ראית שאני משתמש בשלי, אף על פי שזה עלול להזיק לך. הסכמת, אני עושה ברשות, מי שעושה ברשות איננו נחשב מאזיק. וזה הפתרון של הצויס לגבי חזקס נזיקן. אבל עדיין השאלה נשאלת. אתמול עשית ברשות, היום אתה עושה שלא ברשות. ‫אתמול לא הקפדתי, היום אני כן מקפיד. ולכן עדיין לא ברור לי איך הקצועי פותר את הבעיה הזו. ראש המדברים הוא הרשב"ו, ‫והרשב"ו מופיע פעמיים, גם בדף חוף גמר, ודף ח"ג חוף ח"ח. ‫והרשב"ו אומר, חסנס נזיקן זה כמו מחילת שיעבוד. הרמבו, הרש, ‫הרשב"ו אומר דבר חשוב. אבל צריך פירוש לפירושו. ואני חושב שעומק הדבורים, מדובר בזכויות ממון. מדובר בזכויות ממון. כאילו החצר שלי משועבד לו לא למנוע ממני עשיית שימוש עלולה להזיק לו. לא מדובר רק בערך מוסרי, אלא בזכויות ממון. וזה מחזיר אותי למה שציטטתי בשבוע שעברה מהחזון איש. מעיקר דין טויר, אדם לא יכול לעשות כל דבר בחצר שלו. מעיקר דין טויר, הוא אמור להגביל את השימוש שלו בשלו על מנת לא להזיק לחברו. וכאילו החצר שלי משועבד לו, החצר שלו משועבד לי. ולכל אחד מהשכנים יש זכות בנכסי זולתו. לא מדובר בערך מוסרי בלבד, אלא במעין שיעבוד. החצר שלי משועבד לו, לעניין שאני מנוע מלהזיק לו. מדובר בזכויות ממון. ולכן אומר בו, מחילה מועילה. כי אדם יכול למחול זכויות ממון. הוא שמחל, הוא לא יכול לחזור בו אחר כך מהמחילה שלו. המבט היסודי הוא מחודש, הרבה יותר פשוט לפרש את הדברים מצד ערכי המוסר. החצר שלי הוא שלי, ואין לאף אחד שיעבוד על נכסי זורתו. לא מדובר בזכויות ממון, אלא בערכים מוסריים. אבל הרעש בו הבין אחרת. ערכי המוסר הם ביני לבין הקודש ברוך הוא. איזה זכות יש לו למחוד בי? אז אפשר לומר לא, זה רק דבר טכני. זה רק גילוי דעת שזה מפריע לו. ומשגילה דעתו שזה מפריע לו, זה חוזר ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אני צריך להתחשב בו. אבל הרשב"ם מבין שמדובר במעין זכות ממונית. מעין זכות ממונית ושיעבוד שנפקעת. על ידי מחילה. כך הרשב"א מסביר את הדין של חסקס נזיקן. אולי שיטס הרשב"א, חסקס נזיקן וחסקס תשמישן, הם אותו דבר. ואין הבדל מהותי בין זה לזה. עדיין יכול להיות שיש הבדל מצד מוחזק, על מי מוטלת חובת הראייה, השמה בסעיף קוד ל"ב, אבל אין הבדל מהותי מצד המחילה. אז הסברנו את המושג של חסקס תשמישן וחסקס נזיקן. אדם יכול לקנות זכות להשתמש בשל חברו, או זכות לעשות בשלו אף דברים שלכתחילה שכנו היה זכאי למחות, אבל משלו מחה אני כאילו קניתי את הזכות להמשיך ולנהוג בשלי כפי שנהגתי ללא מחאה. אבל יש יוצאים מן הכלל. דף חוף גמר ומדר בבבבאסה, כתוב בגמור, אין חזוק על הנזיקין. אין חזוק על הנזיקין, אבל זה סותר סוגיות רבות בפרק לא יחבא, בפרק ב' של בבבבאסה. הגמורה מחלקת. כותרה ובייסה כיסאי. מדובר בשימוש שרוב בני האדם לא מוכלים, וקשה להם למכור. שימוש שפוגע קשות בשכן, ובאלה אין חזוק. גם אם הוא לא מחה, היום, אתמול, הוא יכול למחות בכל עת, בכל עת. והוא יכול לומר, סבור הייתי שאני יכול לקבל, עכשיו אני לא יכול לקבל. מה זה קוטרא ובייסקיסא? עשן, עשן. אני עושה שימוש, יש לי תנור גדול בחצר, העשן חודר לחצר, לחצר של החבר. רוב בני אדם לא מסוגלים לחיות עם זה. מדובר בפגיעה קשה, ולכן אין חזוק לקוטרא ואין חזוק לבייס הכיסא. מדובר בשירותים של פעם, כאשר היה ריח רע שנדף לתוך חצר חבירו, והריח נורא מפריע. קוטרה ובייסקיס זה שתי דוגמאות שאומרים חז"ל אין חזוקה, שום חזוקה לא תועיל וגם אם הוא שתק פרק זמן הוא יכול עדיין למחות אחר כך. והשאלה מה מאפיין את שני אלה ומה ההבדל בין אלה ובין אילן ובור סמוך לחצר חברי, שורשי האילן יכולים להזיק לבור שלו, באלה כן מועיל חזוקה ובדוגמאות רבות נוספים. יש מנה רשיונם. הרמב"ן הביא את השיטה הזו, שיש הבדל בין שימוש שעלול להזיק לממון השכן או לגופו. על הבריאות אין האדם מוותר. על הפגיעה באיכות החיים שלו כאדם אני לא יכול לסבול את הריח. זה כאושן לעיניים או כחומץ לשיניים. העשן מפריע, הריח מפריע. אז חזוקה מועילה רק כאשר עלול להיות נזק לממון שלו. שורשי האילן שלי עלולים לפגוע בקויסל בורו. על זה אדם מוותר. ומי שוויתר הוא לא יכול לחזור בו כפי שהסברנו מקודם, אבל כאשר מדובר בפגיעה בגוף, על זה הוא תמיד יכול למחות. הדברים מובנים במיוחד לפי הרשב"ו. שציטטתי לפני כמה דקות. למה מי שמחל איננו יכול לחזור בו? כי יש לאדם שיעבוד על החצר של החבר, שיעבוד ממוני. ולכן על שיעבוד, מי שמחלת אתה לא יכול לחזור בו, השיעבוד נפקע. אבל כאשר מדובר בפגיעה בגופו של אדם, לא מדובר בזכויות ממון, לא מדובר בשיעבודים. מדובר באיסור לפגוע באדם, בבריאות שלו, בתחושה שלו, בתורכי גופו. ולכן כאן אין חזוק. אבל יש מן הראשונים שמשהו מדבריהם לא, שאבן הבוחן איננו ההבדל בין גוף לממון, אלא פגיעה קשה, שמפריעה ליסודות של איכות חיים, בין בגוף ובין בממון. והרמב״ם וגן השולחן אורך, כשהם מביאים את ההלכה הזו, של קוטרא וביסקיס, היו אומרים, וכן כל כי יוצא בהם. וכל דבר שיש בו פגיעה בעיקרי הדיור, בעיקרי המגורים. ואנחנו מבחינים בין נזק שהרבה בני אדם מוכנים למחול, לוותר עליו, לנזק כל כך יסודי ומהותי, ונזק קשה כל כך, שרובי דיאלמה לא מוכלים. ובאלה אין חסוקה. בעזרת השם בשיעור הבא עלינו לטובה ואנחנו ממש נדרש הלוך על המייס אלא הרבה שאלות שמתעוררות, מתעוררות במציאות חיינו בין שכנים ומתי, מתי, כפי שאמרתי בתחילת השיעור, אנחנו נאלצים לדמות מילטה למילטה משום שאנחנו חיים בעולם משתנה. ריח, רעש, מנגל, אדם כל לילה נוהג לעשות מנגל בחצר שלו, במרפסת שלו וזה מפריע לשכנים אדם אוהב מוזיקה, 12 בלילה, יש מוזיקה רועשת בחצר שלו, אוהב לעשות אירועים. כשהוא עושה אירועים, אנשים נכנסים ויוצאים כל הזמן. אלה שאלות שמתעוררות חדשים לבקרים, והיום ביומו, ובאיזה שם בשיעור הבועל, אני לא טועה, ואנחנו נעסוק קצת הלוך על המייסה. מה דומה לקוטר וביסקיסר? באיזה דברים יש חזוקה? באיזה דברים אין חזוקה? ואויד חזוין למועדת.